מתן בלילה. הם גדלות לבד. רגע, עכשיו אני רוצה לצלם אחד שיחד איתך. שאופיר... יותר קשה לגדל אותה. יופי, עכשיו אנחנו נצלם אחד. פעם אחת הוא גדל, אבל הוא לא אותו דבר. זאת אומרת, הוא גדל, הוא יותר קטן. כאילו, הוא ממש מתרגשת על הסרט של שלי. כן, הפצע תמיד נצבר. ראיתי עבודה, שכה. אולי, למרות שזה יהיה אדיר. זאת אומרת, הוא לא חלק אינטגרלי מהגוף. הלוואי שיהיה עוד פעם.